נקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת שלח. היא הפרשה שעוסקת בנושא המרגלים. רוב הפרשה עוסקת בנושא המרגלים. דיברנו בשנים עברו על נושא המרגלים בהרחבה, רק נפתח בזה בנקודה אחת. וידבר השם אל משה, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען. אומר כאן רש"י במקום, כולם אנשים ראשי בני ישראל המה. אומר רש"י, כל האנשים שבמקרא לשון חשיבות, ואותה שעה כשרים היו. וחז"ל במדרש רבה כתוב שמשה רבינו הציג את השמות של כולם בפני הקדוש ברוך הוא, ושאל על כל אחד ואחד האם הוא כשר בעיני הקדוש ברוך הוא לשליחות הזאת. ועל כולם אמר הקדוש ברוך הוא, הן כולם מתאימים לשליחות ללכת לארץ ישראל. והתורה מונה כאן את שמות המרגלים, וישנם דעות בראשונים שהשמות של המרגלים שכתובים כאן לפי סדר חשיבותם, לפי סדר החשיבות של המרגלים. ואם זה לפי הסדר של החשיבות, אז כלב בן יפונה מופיע לאחר שמוע בן זקור ולאחר שפט בן חורי, ויהושע בן נון מופיע לאחר מכן, עוד לאחר יגאל בן יוסף ולאחר כלב בן יפונה, אם נאמר שזה הולך לפי סדר החשיבות שלהם. כולם אנשים חשובים, יצאו לרגל את הארץ, חוזרים בחזרה ומוציאים את דיבת הארץ רעה, באים ומדברים על הארץ דברים קשים. והשאלה שכל אחד שואל את עצמו, איך ייתכן שאנשים שהקדוש ברוך הוא מעיד עליהם שהם אנשים גדולים, הפסוק מעיד עליהם באותה שעה כשרים היו, כל האנשים שבמקרא לשון חשיבות, איך ייתכן שהאנשים האלה הוציאו דיבת הארץ רעה? בכוזרי, במאמר א', צדיק ג', שואל הכוזרי את החבר על חטא דור המדבר, איך ייתכן דור דעה מתנהג בצורה כזו. אומר החבר למלך כוזר, אין גדול אלא מי שחטאיו ספורים. אדם שאפשר לספור את החטאים שלו הוא יהודי גדול, כך אומר החבר למלך כוזר. והפסוק שלנו בפרשה, וינשאו אותי זה 10 פעמים ולא שמעו בקולי. 10 פעמים זה המניין שהקדוש ברוך הוא מונה על עם ישראל שלא שמעו בקולו. ולזה התכוון החבר במר כוזר כשאומר לו, בסך הכל 10 חטאים נזקפים לזכותם של דור המדבר. המביט בספרו בית אלוקים בשער היסודות כותב, ובכל הדורות מיום שנברא העולם עד סופו לא היה דור שלם בתורה כדור המדבר, כי לא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן. מיום שנברא העולם ועד סוף העולם לא היה דור בשלמות בתורה כמו דור המדבר. הרמה מפנו ב10 מאמרות ומאמר חיקור דין מביא את הפסוק בתהילים פרק ק"ה, דבר ציווה לאלף דור. כותב הרמה מפנו, נתן הקדוש ברוך הוא את התורה לדור שכל אדם בו שקול כנגד 1,000 בדור אחר. כל אדם בדור המדבר היה שקול כמו 1,000 אנשים בדורנו. שומעים את התיאורים של רבותינו על אנשי דור המדבר, אותם אנשים שחז"ל מעידים לנו שראתה שפחה על הים מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. שפחה על הים, לא זכתה לראות מה שיחזקאל בן בוזי במראות שלו לא זכה לראות. אז שהרמב״ם בשמונה פרקים בפרק ד' כותב הרמב״ם, הקטנה שבנשותיהם כיחזקאל בן בוזי. הקטנה שבנשים של עם ישראל הייתה במעלתה, במעלת הגדולה, כמו יחזקאל בן בוזי. אם ככה, אין לנו בכלל הבנה מי היה, מי היו אנשי דור המדבר. אם נתחיל בחטא של שבוע שעבר, בחטא המתאוננים, וננסה להבין מה קרה בחטא המתאוננים, נבין במי מדובר. ויהי העם כמתאוננים רע באוזני השם, וישמע השם ויחר אפו, ותבער בם אש השם ותאכל בקצה המחנה.
חז"ל דורשים שהאנשים הללו מתו כמיתת נדב ואביהו, כמו נדב ואביהו, שבה האש ירדה מן השמיים ולקחה אותם. גם כאן כתוב, ותבער בם אש השם. בסדר עולם, לרבי יוסי בן חלפתא, כותב הסדר עולם, וכך מבאר שם הגאון מווילנה בהערות שלו, וכך מובא בשם האדמו"ר מאיזוויצה בספרו מי השילוח, שמי שהוביל את המתאוננים היה לא פחות ולא יותר מאשר נחשון בן עמינדב. נחשון בן עמינדב, האיש שקפץ למים וחרף את נפשו בקריאת ים סוף, הוא הראשון. חז"ל דורשים את זה בפרשת נסוב, היה מקריב היום הראשון נחשון בן עמינדב למטה יהודה. למה הוא זכה להקריב ראשון? כי הוא הראשון שקפץ למים. מי הוביל את המערכה של המתאוננים? אומר הגאון מווילנה, מי שהוביל את המערכה, נחשון בן עמינדב. וכל אחד שקורא את הדברים הללו שואל את עצמו, נחשון בן עמינדב, עליו אומר הכתוב, ויהי העם כמתאוננים רע באוזני השם, וישמע השם, ויחר אפו. מדובר על נחשון בן עמינדב. אבל רבי שמעון בן מנסיה, רש"י מביא את הדברים, כאשר התורה אומרת ותיבר בקצה המחנה, אומר רש"י בקצה המחנה, הוא מביא דעתו של רבי שמעון בן מנסיה בקצינים שבהם, בחשובים שבהם. ואם כך אנחנו מבינים שלא סתם כך היה הטענות שלהם שהם באים ומתאוננים. אומר המשך חוכמה, שלא תחשוב שהיה להם סתם תלונות, הם, מה שהם דרשו זה דבר אחד: היות ובעבר הייתה מלאכת המשכן על ידי הבכורות, ועכשיו ניטל העבודה הזאת מהבכורות והוא עברה ללוויים לאחר חטא העגל, אותם אנשים שהיו בבכורות באו בטענה, אנחנו רוצים את עבודת השם. הם לא באו בסתם טענות, כל הטענות שלהם היו טענות רוחניות, כל מה שהם דרשו זה רוחניות. ממילא אתה מבין מה דרש נחשון בן עמינדב, אדם שמוכן למסור את הנפש שלו בעד קידוש השם. האדם הזה רוצה לעבוד בבית המקדש, ניתן ממנו הזכות הזאת. לאחר חטא העגל ניתנה הזכות, הוא עברה מבכורים, הוא עברה ללוויים, ורע לו עם זה, לא טוב לו עם זה. הוא בא ומתלונן, אני רוצה לעבוד את השם. אם כך אנחנו מבינים שחטאי דור המדבר לא היו חטאים פשוטים. ישנה גמרא במסכת בבא בתרא בדף נ"ח, מדברת שם הגמרא באגדות רבא בר בר חנה, שרבא בר בר חנה לקח אותו, ישמעאלי אחד, לקח אותו לסייר במדבר, הוא אמר לו, בוא אני אראה לך מתי מדבר. בוא איתי ביחד, תסתכל על מתי המדבר. הוא הראה לו את מתי המדבר, כשהם שוכבים הפרקדן, שוכבים על הגב, ופניהם כלפי מעלה, פניהם צהובות, אומרת הגמרא, ודמו כמבסמין, הם נראו כמו שיכורים. כך מספרת הגמרא. הגמרא גם מספרת שאותם מתים שכבו עם רגל מכופפת, הרגל שלהם הייתה מכופפת, והערבי עבר מתחת לרגל שלהם עם גמל, והוא הרים חרב, ועדיין לא הגיע לכיפוף של הברך של אותם אנשים שהיו מתי מדבר. המהר"ל דן בגמרא הזאת, ושואל מה הגמרא הזאת באה לומר לנו, מה המסר שכתוב, הוא רואה את מתי המדבר, שהם שוכבים הפרקדן, כל מת שוכב הפרקדן, כל מת שוכב כשפניו למעלה. איך אמר לי פעם מישהו, כל החיים אנחנו על הפנים, בסוף הופכים אותנו. מה מונח בעניין הזה, מה הוא רוצה לומר? המתים, הוא שכב הפרקדן, מה יש בזה? מה מונח בזה שהוא שכב הפרקדן, פניהם כלפי מעלה? אומרת הגמרא, פניהם כלפי מעלה, היו להם פנים צהובות ונראו כמו שיכורים. מה המסר שמונח? אומר המהר"ל דבר נפלא, מה עושה שיכור? למה שיכור משתכר? מה יש בשכרות? השכרות מביא את האדם לשמחה. אדם שרוצה להגיע לשמחה, בעברית היום אומרים שהוא רוצה להגיע להי, הוא רוצה להגיע לשמחה, אז הוא שותה לשוכרה. הוא לא יכול ליצור לעצמו שמחה פנימית, אז יש שמחת התורה, אז מה הוא עושה? הוא שותה, ואז יש לו זרימת דם מהירה יותר, והוא נכנס לאווירה מרוממת. אף פעם לא ניסיתי את זה, אבל ככה אומרים אלה ששותים והם מבינים בזה, אומרים שהם מרגישים כזה מין אווירה מרוממת. אומר המהר"ל, הגמרא רצתה לבטא את הגדלות של אנשי דור המדבר. אנשי דור המדבר מתו כשפניהם כלפי מעלה.
המבט שלהם והעיניים שלהם כל הזמן היה תלוי בקדוש ברוך הוא. אז מה הגמרא רוצה לומר? שהבעיה של אנשי דור המדבר שהם שתו לשוחרה כדי להקיע במהירות כלפי מעלה. הם לא נתנו את עבודת השם בעלייה של מדרגות שלב אחר שלב. הם רצו לטפס במהירות. ולכן אומרת הגמרא, הפנים שלהם הם נראים כמו שיקורים, כמו שיקור שרוצה להגיע לשמחה במהירות יותר גדולה. כדברים הללו שכותב המהר"ל בביאור אגדות רב אבא בר חנה, כותב לנו רבי יונסון אייבשיץ בספרו יערות דבש חלק א' דרוש ב' לזין טבת, לט' טבת: חטאי דור המדבר היו ברוב להיטותם להשגת מדרגות מרוממות. כותב ומביא רבי יונסון אייבשיץ את דברי הזוהר: לא היה כדר הדא עד דרא דמשיחא, לא היה ולא יהיה דור כמו שהיה בדור המדבר עד דורו של משיח צדקנו. כותב רבי יונסון אייבשיץ: כולם נביאים, כי כולם ראו את השם בים, כולם ראו את השם במתן תורה, כולם ראו את השם באוהל מועד, ומה צריך יותר ראיה מאלה שהיו נביאים, שכולם קדושים להשם? כל עם ישראל ראה את הקדוש ברוך הוא כשהוא ירד על הר סיני. כל עם ישראל ראה, כל אחד הורה באצבע ואמר: זה כלי וענווהו. אז מי יש לך יותר נביא מזה? שואל הרב רבי יונסון. רק כל פגמם, כל הפגם שלהם, שהרבו להשיג יותר מכפי הראוי להם לזמן. החס שלהם היה, הם רצו להתרומם במהירות בעבר למה שהם יכלו בכוחות שלהם. זה היה החס שלהם. כותב הרב רבי יונסון: והיו אותם 42 מסעות, 42 מסעות שבפרשת מסעי, 42 מדרגות לעבודת השם, כי כל מסע מדרגה עליונה. והיו מסעיהם על פי השם הקדוש ברוך הוא כיוון, מתי הם מסוגלים לעלות עוד מדרגה. אבל הם, אנשי דור המדבר, הרסו לעלות ההרה והתאבו למראות אלוקים מהר מדי. הם רצו לטפס במהירות, ומי שמטפס במהירות הסוף שלו שהוא נופל. אנחנו בעבודת השם עולים מדרגה אחרי מדרגה, מי שמטפס מהר מדי קורס. אנשי דור המדבר בעשרה ניסיונות, שכתוב 10 פעמים לא שמעו בקולי, הדברים שמובאים בחז"ל, מה שהיה באנשי דור המדבר, לא היו דברים פשוטים. אל תלמד את החטאים שלהם כחטאים פשוטים. אנשים שראו את הקדוש ברוך הוא בים סוף וראו אותו במתן תורה, אל תקרא את החטאים שלהם כחטאים פשוטים. אלה דברים שצריך ללמוד אותם לעומק כדי שתבין מה היה חטאם. בעל התניא בליקוטי תורה בפרשת שלח מביא פסוק בפרשת השבוע: אשר עין בעין נראה אתה השם ועננך עומד עליהם. מסביר בעל התניא את היסוד מדוע המרגלים הוציאו דיבת הארץ רע. אומר בעל התניא כך, אולי נתרגם את זה לשפתנו שלנו: מדובר בעם שנמצא במדבר, לא צריך אוכל, יש לו מן ליד הדלת כל יום, כל אחד כמה שהוא צריך יש לו ליד מפתן האוהל שלו אם הוא צדיק, אם הוא בינוני יותר רחוק, אם הוא רשע עוד יותר רחוק. יש לו מים מבארה של מרים, יש לו ענן שמקיף אותו מקדימה ואחורה, נמצאים במדבר, יכול להיות טמפרטורה 40 מעלות, יש להם טמפרטורה נצחית של 22 מעלות. לא צריכים להחליף בגדים, לא צריכים לשטוף אותם, לא צריכים לרחוץ אותם, לא צריך 8 מערכות של חולצות ו4 חליפות, אותו בגד כל הזמן, לא צריך להחליף אותו. הולכים לישון, אתה יוצא בגדים מגועצים. אותם נעליים, לא צריכים להחליף כל 3 חודשים נעליים. ילד גודל, הנעליים גודלים איתו. בגד גודל, הבגד גודל איתו. מצב כזה שאנשים חשו את הקדוש ברוך הוא 24 שעות ביממה, 365 ימים בשנה. יכלת כל בוקר לדעת איפה אתה מבחינה רוחנית. חס וחלילה דיברת בלילה לשון הרע, בבוקר אתה רוצה לצאת מהאוהל לקחת מן, אין מן. איפה זה? היום אתה צריך ללכת 2 קילומטר, תעשה ג'וגינג. מה קרה? אתמול דיברת על לשון הרע, אין היום מן ליד הדלת. אתה הולך מחוץ למחנה, עד עכשיו כולם חשבו שאתה צדיק גדול, פתאום אתה הולך ביחד עם כל האנומטירים להספלל עם העבריונים,
אתה הולך מחוץ למחנה, שם ביחד אתה פוגש את כל... מה שם, אומר, זה מתאים לך להיות פה, מיד הבן אדם עושה תשובה. מיד מתחרט, מיד מתקרב לקדוש ברוך הוא. אנשים חיו יום כיפור, 365 ימים בשנה. הרגשה המרוממת שאדם חש אותה ביום כיפור, לאחר 10 ימים של הכנה ליום כיפר, כשהוא נכנס לקונידרי, הרגשה, הנה מגיע יום הנשגב הזה. זה המצב שחיו עם ישראל במדבר 40 שנה. זה המצב, קרבה כזאת של עין בעין, משתכלים רואים את הקדוש ברוך הוא. בבוקר הוא ליד הדלת, אתה קם בבוקר בגדים מגועצים, רגלך לא בצקע, שמלתך לא בלטה מעליך. אותו בגד שקנית לילד בגיל שנה, ככה זה גודל. בהתחלה כובע עם פומפון, הוא גודל, זה נהיה קנייץ'. ככה זה, זה המצב. לא קונים כובעים, אותו כובע. זה המצב, ראית את הקדוש ברוך הוא מול העיניים. אומר בעל התניא, ההנהגה הזאת, זו הנהגה שנקראת הנהגת הנס. אנשים חיו, נשמו ניסים, 40 שנה, יום יום, שעה שעה. איפה ראית באר זזה ממקום למקום? באר הולכת, באר עם מקום קבוע. איפה שזזו, הבאר זז איתם. מזג אוויר, טמפרטורה, מזגן, 24 שעות ביממה. כל השנה כולה, לא צריך למלות גז, הוא לא מטפטף, לא צריך לשים 10 שקלים. כל הזמן עובד. זה המצב, כך חיו עם ישראל במדבר 40 שנה. אומר בעל התניא, מהמצב הזה לא רצו המרגלים להתנתק. מהמצב הזה לא רצו המרגלים לעזוב לרגע. אבל כל אחד מבין, אומר הספר דרשות בתשעי, שזה לא תכלית לחיות במצב הזה. כל אחד מבין שתינוק שנמצא בימי אמו, זה המצב הכי טוב. הוא לא צריך לאכול, הוא לא צריך לעבוד. מה שהאימא שלו אוכלת הוא אוכל, מה שהאימא שלו שותה הוא שותה. זה מצב הכי טוב. איוב מבקש, מי יתן לי כי אחרי קדם, תחזיר אותי בחזרה למצב שהייתי ברחם. המצב הכי טוב שיכול להיות בבריאה. אף אחד לא רוצה לצאת ממצב כזה. התינוק, בשעה שהוא מרגיש שדוחפים אותו החוצה, הוא אומר, מה אתם עושים? כל כך טוב לי פה. המחיה, לא קר לו, לא חם לו, הוא מרגיש מצוין בפנים. למה אתם מוציאים אותי? רבלה אומר, מה אתה חושב? נהיית פה כדי לגור שם? אתה נמצא שם 9 חודשים, אתה שלם, מוכן, החוצה. זה לא התכלית שאדם יגור כך. איך אמר הגאון רב חיים פרידלנדר? התכלית היא לא שתינוק יגדל באינקובטור. התכלית הוא כמה שהוא צריך אינקובטור כדי לבנות את עצמו, יחיה באינקובטור. גמר, בנה את עצמו, תלך, זה לא תחליף ככה. המדרש, בויקרא רבה, פרק כ"ה, מביא המדרש להסביר בדיוק למה התכוונו חז"ל. מביא פסוק בספר איוב, נשת בטוחות חוכמה, או מי ייתן לה שכבי בינה. ספר איוב, פרק ל"ח, בטוחות זה אפרוחים, שכבי זה תרנגול. אומר המדרש, כד אפרוחים דקיקין, בשעה שהאפרוחים הם קטנים, היא מכאן שלהון, ויהבת להון תחת אגפי, ומשכנה להון. בשעה שהאפרוחים קטנים, האמא פותחת לה את הכנפיים, והיא מכניסה את הגוזלים תחת הכנפיים שלה, היא מחממת אותם, היא מקרבת אותם, היא עודרת לפניהם באדמה, ונותנת להם לאכול ממה שהיא אדרה. מוצאת שם התולעים, בואו תאכלו ילדים. אומר המדרש, בקדעינון רביה, בשעה שהאפרוחים גדלים, חד מנהון באי למקרב לבתה, מאיז אפרוח אחד להתקרב לאמא. אמא, תחממי אותי. היא נקרא לי בבוי רישה, נותנת לו פליק אחד בראש, ואמרה לו, ג'יל אדור בקולקלתה, לך תעבוד לבד, מספיק היה. כמה זמן אתה חושב שאני אגן עליך עם הכנפיים שלי? אומר המדרש, אותו דבר כשהיו ישראל במדבר, 40 שנה היה מן יורד להם, ובאר עולה להם, ושלב מצוי להם, וענני כבוד מקיפים אותם, ועמוד ענן מסיע לפניהם. כמה זמן זה יכול להימשך כך? די, אומר הקדוש ברוך הוא, כי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל. הגיע הזמן שתיכנסו לארץ ותתחילו לחיות חיי טבע ולא חיי נס. אומר בעל התניא,
אותם מרגלים שהיו אנשים כשרים, אותם מרגלים שהקדוש ברוך הוא העיד עליהם, כן, הם ראויים לרגל, אותם אנשים לא רצו להתנתק מהרגשת הנס. אותם הרגשים לא רצו להיכנס לארץ ישראל. הם ידעו שבארץ ישראל תיפסק הנהגת הטבע. אין יותר טבע. מעכשיו ההנהגה היא הנהגת הנס. ומה עושים כשיש הנהגת טבע? כשיש טבע אין עננים, אין מן, אין סלב, אין באר, אין שלמתך לא בלטה מעליך, אין רגלך לא בצקע, נכנסים להנהגה שנגעת הנהגת הטבע. בישראל אין יותר הנהגה של נס, יש הנהגה של טבע. אמרו המרגלים, אנחנו מהקרבה הזאת לקדוש ברוך הוא לא רוצים להתנתק. אנחנו מהדבקות הזאת שרואים וחשים את הקדוש ברוך הוא 24 שעות ביממה, 365 ימים בשנה, מזה לא נתנתק. הדרך היחידה להשאיר אותנו כאן, נוציא דיבת הארץ רעה, נשאר במדבר ונשאר דבוקים בקדוש ברוך הוא. משמעות אחרת לגמרי למעשה המרגלים. על פי זה יכולים אנחנו להבין מדוע לא קיבלו המרגלים את הטענה של משה. משה בפרשת דברים אומר להם, לא תארצון ולא תירון מהם, השם אלוקיכם ההולך לפניכם הוא יילחם לכם ככל אשר עשה איתכם במצרים לעיניכם. ובדבר הזה אינכם מאמינים בהשם אלוקיכם? אומרים המפרשים, אם ככה תואם משה רבינו, מה אתם מפחדים? ראיתם ערים בצורות? ראיתם אנשים ענקים? מה אתם מפחדים? ממצרים לא הוציאו אתכם? על פי הדברים שאומר בעל התניא, התשובה פשוטה מאוד. ודאי שעם ישראל היה מונהג במדבר, לא היינו מפחדים. במצרים הקדוש ברוך הוא הניג אותנו בהנהגה של נס. מה זה? הקדוש ברוך הוא הראה לנו, אפשר להביא את כל החיות ואת כל הבהמות ומכת דבר וחרב ודם וצפרדע וכינים, הכל. בארץ ישראל אין יותר הנהגה של נס. בארץ ישראל הנהגה של טבע. בטבע אתה לא מסוגל להתמודד עם אותם אנשים ענקים. בטבע אתה לא מסוגל להתמודד עם אותם ערים גדולות. לכן פחדו המרגלים. כותב השלה הקדוש, מה קרה? מה קרה לעם ישראל שהוא כל כך נכנס לחרדה מארץ ישראל? אומר השלה הקדוש דבר פשוט מאוד. למה נשמחה פרשת אלדד ומידד לפרשת המרגלים? לומר לך, אומר השלה הקדוש, בגלל אלדד ומידד עם ישראל נכנס לחרדה מהכניסה לארץ ישראל. למה? היות והם שמעו מפי אלדד ומידד משה מת ויהושע מכניס, היות והם שמעו שכרגע ישנה נבואה שמשה רבינו עתיד למות במדבר, ואם משה רבינו ימות במדבר מי שיניג את עם ישראל זה יהיה יהושע. הם ידעו שהנהגת הנס נמצא אצל משה והנהגת הטבע נמצא אצל יהושע. אם ככה, אם ההנהגה עוברת ליהושע, אין סיכוי להתגבר על אותם אנשים גדולים, אין סיכוי להתגבר כנגד אותם ערים בצורות, ולכן הם הוציאו דיבת הארץ רע. אם כך הם פני הדברים, נוכל בסייעתא דשמיא, לאחר שהבנו מעט את ההבנה של אותם מרגלים, שכתוב בגמרא במסכת בבא בתרא שפניהם היו כלפי מעלה, אנשים שרצו להישאר דבוקים בקדוש ברוך הוא, אנשים שלא רצו להתנתק, זאת הייתה התביעה, כפי שהייתה התביעה של המתוננים ובראשם נחשון בן עמינדב, אנחנו רוצים לעבוד את השם, אנחנו רוצים להיות דבוקים בקדוש ברוך הוא. אלה היו האבונות של אנשי דור המדבר. לאחר חטא המרגלים מצווה הקדוש ברוך הוא את עם ישראל במצווה של פרשת נסחים, פרק ט"ו, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם כי תבואו אל ארץ מושבותיכם אשר אני נותן לכם, ועשיתם משל השם עולה או זבח לפלי נדר או בנדבה או במועדיכם לעשות ריח מכוח לשם מן הבקר או מן הצאן, והקריב המקריב קורבנו להשם מנחה סולת יסרון בלול ברביעית האין שמן ויין לנסך רביעית האין תעשה על העולה או לזבח לכבש האחד. וכאן ממשיכים התיאור של העניין של הנסחים בהרחבה רבה. כל מי שקורא את פרשת הנסחים תוהה לרגע, למה נשמחה פרשת נסחים לפרשת המרגלים? מה הקשר? פרשת הנסחים מקומה בחומש ויקרא.
בין העניינים של קורבנות, תכניס שם את העניין של ההין, מה של הניסוך, ניסוך היין. מדוע זה נכנס כאן בדיוק לאחר פרשת המרגלים? כל מי שחושב על זה אומר, אוקיי, בחר הקדוש ברוך הוא להכניס את זה לא בחומש ויקרא, אלא בחומש במדבר. אז למה כאן? בפרשת במדבר, בספר במדבר, בפרשת פנחס, בשעה שהקדוש ברוך הוא שם מדבר על הקורבנות, שם גם כן מובא סיכום של העניין של הנסכים. ונזקיהם, חצי העין יהיה לפר, ושלישית העין להעיל, ורביעית העין לכבש יין, שם מובא העניין של נסכים. אז תכניס את כל הדינים של הנסכים. מה ראה כתוב לצרף את עניין הנסכים לעניין המרגלים? כותב כאן הרמב"ן שעניין הנסכים בא לנחם את עם ישראל. עם ישראל היה צריך נחמה לאחר שנגזרה עליהם הגזרה שכל מי שהיה כאן בעניין של המרגלים ימותו במדבר, כל אלה שנועדו עליה איתמו ושם ימותו, ורק הבנים שלהם הם ייכנסו לארץ ישראל. עם ישראל היה במצב של ייאוש, אומר הרמב"ן, היו נואשים, ורצה הקדוש ברוך הוא לעודד אותם. מה הדרך לעודד אותם? להגיד להם שהם יבואו לארץ ישראל ושם יקריבו קורבנות, ועם הקורבנות יביאו נסכים. כותב הרמב"ן, אחר שהבטיח את הבנים שיבואו אל הארץ, השלים להם תורת הקורבנות שיקריבו נסכים בבואם לארץ. ואולי היה זה עתה לנחמם ולהבטיחם. עניין הנסכים בא לנחם אותם, כי היו נואשים למור, מי יודע מה יהיה לאורך ימים לסוף 40 שנה. ומה יהיה, שואל הרמב"ן, אם יחטאו גם הבנים? מה יהיה אם חס וחלילה הקדוש ברוך הוא מפתיע שהבנים ייכנסו, אבל מה יהיה אם אחרי 40 שנה במדבר גם הם יחטאו וישארו במדבר עוד 50 שנה? ולכן ראה הקדוש ברוך הוא לנחמם, כי בצוותו אותם במצוות הארץ הבטיח להם שגלוי וידוע לפניו שיבואו וירשו אותה, ולא יחטאו בחטא שיעכב אותם מלהיכנס לארץ ישראל. בספר סוכת דוד הוא שואל איך זה מסתדר עם הבחירה, איך הקדוש ברוך הוא יכול להבטיח שהבנים לא יחטאו. זה נושא בפני עצמו, לא ניכנס לזה, אבל זה מה שאומר הרמב"ן. כותב כאן הרמב"ן יסוד נפלא, שעד חטא המרגלים לא נצטוו במצוות נסכים, ולא היה מצוות נסכים, רק בקורבן תמיד. ומאז מצוות חטא המרגלים נצטוו הקורבנות כולם בנסכים, אבל היחיד נצטווה בנסכים רק בארץ ישראל. הספורנו הולך בדרך אחרת ואומר, הנה, עד חטא העגל היה הקורבן ריח ניחוח בזולת מנחה ונסכים. עד חטא העגל לא היו צריכים בכלל מנחה ונסכים. הנה לך קורבנו של הבל, קורבנו של נוח, קורבנו של אברהם, הקורבן שהקריבו לאחר מתן תורה. אבל הוא אומר, לאחר חטא העגל הצריך מנחה ונסכים לעולת התמיד, שהיא קורבן ציבור, ומאז שחטאו במרגלים הצריך מנחה ונסכים להכשיר גם קורבן יחיד. לאחר חטא המרגלים הצטרכו גם קורבן יחיד. מי שקורא את הדברים הללו מוצא כאן יסוד למה נסמכה פרשת נסכים לפרשת מרגלים. לומר לך שבגלל חטא המרגלים נצטווה היחיד בנסכים וקורבנות. עד עכשיו לא היה ציווי כזה, היה רק בקורבן התמיד על יבדה הרמב"ן. עכשיו התחדש חידוש, לאחר חטא המרגלים יסתכו יין על הקורבנות. והשאלה שנשאלת היא למה? מה קרה בחטא המרגלים שחייב הבאת נסכים לקורבנות? הליבא דהספורנו, התחייבו כולם בקורבנות ציבור, והיחיד התחייב להכשיר גם קורבן יחיד לאחר חטא המרגלים. לאחר חטא העגל הסתוו כל הקורבנות של הציבור, לאחר חטא המרגלים התחייב היחיד, כך מביא הספורנו. והשאלה שנשאלת היא, מה מונח כאן? ואם אתה רואה שנתחייבנו במצוות נסכים לאחר חטא המרגלים, משמע שיש בחטא המרגלים משהו שהנסכים מחפרים אותו. ומי שקורא את הדברים שואל, מה הקשר בין הנסכים לכפרת חטא המרגלים? התשובה הראשונה הפשוטה, היות והמרגלים הביאו איתם, כדי להוציא דיבה על הארץ, הביאו איתם אשכול ענבים אחד, כמו שכתוב, הישאו במות בשניים ומן הרימונים ומן התאנים. והיות ושמונה מתוך 10 מרגלים לקחו איתם את הענבים, וחז"ל, הזכרנו את זה פרשת בחוקותיי, שהגמרא במסכת סוטה לומדת שהמשקל ששקל אותו אשכול ענבים היה 960 שאה,
960 סאה על פי חשבונו של רב חיים נוי זה בערך 8 טון, ואליבא דחשבונו של החזון איש זה כמעט 14 טון. ובמדרש בשיר השירים כתוב שהאשכול הנביאים הזה הספיק לעם ישראל כל זמן שהותם במדבר לכל צורכי היין שלהם. כשהביאו את האשכול הנביאים הזה אמרו המרגלים, באנו אל ארץ ישראל, תראו, גם יצאנו משם וזה פירייה. אומרים חז"ל, מה זה וזה פירייה? כשם שפירותיה משונים, כמה אנשים שגרים שם משונים. יוצא שאחד הדברים שהם רצו להוכיח שארץ ישראל היא ארץ משונה, הם עשו את זה באמצעות אשכול הענבים. אז אם ככה, היות ואנחנו צריכים לחפר על מה שעשו אותם מרגלים, שהשתמשו באשכול הענבים הזה כדי להוציא דיבת הארץ רעה, אנחנו לוקחים את האשכול הענבים ועכשיו מנסחים אותו לקדוש ברוך הוא להגיד כמה הארץ שלנו היא טובה, הנה את הענבים של ארץ ישראל אנחנו מביאים לך לנסחים. זה פשוטם של דברים, אבל אנחנו בעזר השם נראה בזה עומק נוסף. חידוש גדול התחדש לי השנה במדרש מאוד מעניין, מופיע במדרש רבה במדבר רבה פרק ט"ז או ט"ז, מופיע גם בתנחומא כאן פרשת שלח עוטט. ויבואו עד נחל אשכול ויכרתו משם זמורה ואשכול ענבים אחד, ויישאו במות בשתיים ומן הרימונים ומן התאנים. מאיפה הביאו את הענבים האלה? פותח הפסוק ואומר ויבואו עד נחל אשכול. הם הגיעו למקום שקוראים לו נחל אשכול, ומה הם עשו שם? משם הם לקחו זמורה ואשכול ענבים. מאיפה הם לקחו את הזמורה ואשכול ענבים? מנחל אשכול. אומר הפסוק הבא, למקום ההוא קרא נחל אשכול על אודות האשכול אשר כרתו משם לישראל. אז קראו לזה נחל אשכול או לא קראו לזה נחל אשכול? הפשט הוא שקראו לזה נחל אשכול. למה קראו לזה נחל אשכול? כי הקדוש ברוך הוא נתן בליבן של פרנסי העיר, שפרנסי המקום, שיקראו למקום הזה אשכול, על אודות האשכול שעתידים בני ישראל לקחת משם. זה פשוטם של דברים. נקריא לכם מדרש. פרק מ"ו בספר ישעיהו. המגיד מראשית אחרית ומקדם אשר לא נעשו. זה פסוק שמופיע בספר ישעיהו. אומר המדרש, הכל צפוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יודע הכל, מה היה ומה עתיד להיות. אשכול אוהבו של אברהם היה. לאברהם אבינו היה אחד מבעלי בריתו, קראו לו אשכול. ומופיע פרשת לך לך, כאשר הפליט מגיע ואומר לאברהם העברי, והוא שוכן באלוני ממרה האמורי, אחי אשכול ואחי ענר, והם בעלי ברית אברהם. לאברהם אבינו היו שלושה בעלי ברית, ממרה, אשכול וענר. אומר המדרש, אשכול אוהבו של אברהם היה. ולמה קראו לאשכול אשכול? למה בעלי בריתו של אברהם, למה קראו לו אשכול? לא על שם לוי, לוי אשכול, לא. קוראים לו אשכול על שם האשכול שיכרתו בני ישראל מנחל אשכול. תראו כמה דברים קוראים לאשכול על שם האשכול. או לבעלי בריתו של אברהם אבינו, הוא קוראים לו אשכול. למה קוראים לו אשכול? הוא קוראים לו אשכול כי הקדוש ברוך הוא ציווה אצל ההורים שלו בדעת, בשעה שהוא נולד, יקור אשווי בישראל אשכול. למה קוראים לו אשכול? כיוון שבני ישראל ייקחו זמורה ממקום שקוראים לו אשכול, והמקום שקוראים לו אשכול שייך לאשכול. אז הקדוש ברוך הוא ציווה שיקראו לאשכול אשכול, ואז הקדוש ברוך הוא ידע שאשכול יהיה לו נחלה בחברון, ושם יגדלו ענבים, ומשם ייקחו המרגלים אשכול. אז הכל מסתובב מסביב לשם אשכול. לאשכול קוראים אשכול, לנחל קוראים אשכול, ולאיש קוראים אשכול. הכל הכל. מה קרה? מה זה כל כך חשוב? שלחבר של אברהם יקראו אשכול על שם האשכול שיקראו המרגלים. שיקראו לו תודרס. למה זה משנה איך קוראים לו? תנפקמינה שקוראים לענבים יקראו, בגלל שהמרגלים יקראו שם אשכול. מה מונח כאן? ואם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא מגיד מראשית אחרית, הקדוש ברוך הוא הכל צפוי וגלוי וידוע לפניו, הכניס לראש של ההורים של אשכול שיקראו לו אשכול, והוא יקרא נחלה של כרם ויקראו למקום הזה נחל אשכול,
כי משם יבואו המרגלים ויקחו אשכול. ואנחנו שואלים, מה כל כך חשוב העניין הזה, איך קוראים למקום על שמה? יסוד נפלא נוסף, לאחר פרשת הנסחים מגיע מצווה נוספת, מצוות חלה. דבר את בני ישראל ואמרת עליהם, מבואכם אל הארץ אשר אני מביא אתכם שמה, והיה באוכלכם מלחם הארץ, תרימו תרומה להשם, ראשית הריסותיכם חלה תרימו תרומה כתרומת גורן, כן תרימו אותה. מראשית הריסותיכם תיתנו תרומה להשם, תיתנו להשם תרומה לדורותיכם. המצווה הבאה שבאה לאחר פרשת נסחים, ואם כל הפרשה שלנו זה פרשת למה נשמחה, אז בואו נשאל למה נשמחה פרשת חלה לנסחים. כותב הספורנו, אחר חטא המרגלים היא צריכה חלה. החלה באה לאחר חטא המרגלים. משמע מדברי הספורנו שבלי חטא המרגלים לא היה חלה. הדבר הזה הוא פלא, כי המדרש אומר שכל מה שנברא העולם כדי להפריש ממנו חלה. המדרש מופיע ברש"י הראשון בתורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אומר רש"י. הפסוק הזה צועק דרשני, אומר רש"י. לא בראשית בשביל ישראל שנקראו ראשית, ובשביל התורה שנקראת ראשית, רש"י מביא את הדברים. אבל המדרש ממשיך, אומר המדרש, בזכות ג' דברים נברא העולם. בזכות מה? בזכות חלה, בזכות מעשרות ובזכות ביקורים. על שלושתם נאמר ראשית. על חלה נאמר ראשית הריסותיכם, על מעשרות נאמר ראשית דגנך, ועל ביקורים נאמר ראשית ביקורי אדמתך תביא בית השם אלוקיך. יוצא שכל בריאת העולם באה בזכות החלה. אז איך אומר כאן הספורנו שהעניין של החלה בא לאחר מרגלים? משום שלאחר חטא המרגלים נסתבינו בחלה. אומר הספורנו, למען יהיו ראויים שתחול ברכה בבתיהם. על ידי מצוות החלה באה ברכה אל הבית. ודאי שצריך ביור למה נשמחה פרשת חלה לפרשת הנסחים. בהערת אגב, הארי הקדוש בפרשת כי תבוא, כותב הארי שמצוות הביקורים באה לכפר על חטא המרגלים. חידוש גדול שכותב הארי, מביא לזה ראיה ממשנה במסכת ביקורים. המשנה במסכת ביקורים פרק ג' משנה א', רש"י מביא את הדברים, פרשת כי תבוא. כיצד מפרישים ביקורים, שואלת המשנה? יורד אדם לתוך שדהו ורואה תאנה שביקרה, אשכול שביקר, רימון שביקר, קושר על הדגני ואומר הרי אילו ביקורים. שואל הארי הקדוש, למה המשנה מביאה שלושה דברים? היורד לתוך שדהו ורואה תאנה שביקרה, אשכול שביקר, רימון שביקר, אומר הרי אילו ביקורים. למה הוא לא ממשיך בעל המשנה? הרואה זית שביקר והרואה תמר שביקר. למה הוא נעצר בשלושה דברים? אומר הארי הקדוש, פשוט מאוד, אם אתה אומר שמצוות הביקורים באה כדי לכפר על חטא המרגלים, איזה פירות לקחו המרגלים כדי להוציא דיבת הארץ רעה? הם לקחו שלוש פירות, ענבים, תאנים ורימונים. ולכן השלושת הדברים הללו, אומרת לנו המשנה, היורד לתוך שדה ורואה תאנה שביקרה, רימון שביקר, אומר הרי לו ביקורים, כי זה בא לכפר על מה שעשו המרגלים. ולכן אנחנו עושים חגיגה גדולה מהביקורים, לוקחים, עולים כולם לירושלים בחגיגה, בתזמורת, ובאים לירושלים, אומרים מקרא ביקורים, למה עושים את כל זה? אומר הארי הקדוש, כל זה בא, הם הוציאו דיבת הארץ רעה, אמרו שפירותיה רעים, כדי לכפר על זה אנחנו מביאים ביקורים ומקלסים ומשפחים את הפירות של ארץ ישראל, כדי לכפר על מה שהמרגלים הוציאו דיבת הארץ רעה. טוב, לאחר חטא מצוות החלה מופיע כאן חטא נורא והיום, כאשר עם ישראל הורו להם בשגגה על עבודה מסוימת שהיא מותרת לעבודה זרה. בטעות עם ישראל, הסנהדרין, הורו בטעות שמותר לעבוד עבודה מסוימת, מותר לעבוד אותה בעבודה זרה, למרות שאסור לעשות את זה. הורו בטעות. מה הדין? ואם מעיני העדה נעשתה לשגגה, ועשו כל העדה פר בן בקר אחד לעולה, לריח ניחוח לשם, ומנחתו ונזקו כמשפט, ושעיר עדים אחד לחטאת. שואלים חז"ל, למה נשמחה עבודה זרה לחלה? כל הפרשה הזאת בחז"ל זה למה נשמחה. כל דבר אין מקומו כאן. מה הקשר בין שגגה לעבודה זרה לחלה? אומרים חז"ל, ויקרא רבה פרק ט"ו,
לומר לך שכל המקיים מצוות חלה כאילו ביטל עבודה זרה, וכל המבטל מצוות חלה כאילו קיים עבודה זרה, לא פחות ולא יותר. אדם שרחמו לליסן לא יפריש חלה כאילו קיים אבוי דזורי, לכן ישמיך התורה אבוי דזורי לחלה. כל מי שקורא את הדברים אומר, מה? אדם שלא יפריש חלה, אישה שלא יפרישה חלה מן האישה, כאילו קיימה אבוי דזורי? עד כדי כך? וכמו מחלל שבס? מה העניין בזה? הפרוש השחלה שנקרא אדם שלא יפריש חלה, כאילו קיים אבוי דזורי? ואם אתה רואה שהכתוב חיבר את הדברים, משמע שיש קשר בין עניין של חלה לבין עבודה זרה. לאחר אבוי דזורי מגיע דבר נורא שקרה במדבר. והיו בני ישראל במדבר וימצאו איש מקושש עצים ביום השבת, ויקריבו אותו המוצאים אותו מקושש עצים אל משה ואל אהרון ואל כל העדה, ויניחו אותו במשמר כי לא פורש מה יעשה לו. אדם אחד הלך, קראו לו מקושש, אנחנו כרגע לא יודעים את שמו, ועשה עבודה בשבת. מה הוא עשה? מביאה הגמרא במסכת שבת לפתח הנקבע שלוש דעות. דעה אחת, הוא העביר ארבע עמוד ברשות הרבים. דעה אחרת שאומרת, הוא תלש. הדעה השלישית אומרת, הוא היה מאמר, מלשון קיבוץ עומרים. ואם ככה הוא התחייב מיתה, עשה מלאכה בשבת, יתרו בו, והוא חייב מיתה. ויאמר השם אל משה, מות יומת האיש, רגום אותו באבנים כל העדה מחוץ למחנה, ויוציאו אותו כל העדה מחוץ למחנה, וירגמו אותו באבנים וימות, כאשר ציווה השם את משה. הוציא אותו והוציא אותו להורג. תנא דבי אליהו רבה, פרק חבב, אות ב'. נסתכל הקדוש ברוך הוא בעולם כולו מתחילת העולם ועד סופו. הקדוש ברוך הוא הסתכל מתחילת העולם ועד סופו, וצפה בעשרה אנשים שבעטו בו. הקדוש ברוך הוא גילה עשרה אנשים שנתנו לו ביתות. מונה תנא דבי אליהו מי הם האנשים: מיכה, ירבעם, בן הישראלית, מקושש, אבשלום, יואב, שמשון, אחן, עדי נבות ואחיו. ממשיך תנא דבי אליהו ואומר, באנוכי השם אלוקיך בעת מיכה. מיכה עם פסל מיכה, בעת באנוכי השם. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, בעת ירובם ונבד. לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, בעת בן הישראלי שקילל את השם. זכור את יום השבת לקדשו, בעת מקושש. כבד את אביך ואת אמך, בעת אבשלום. לא תרצח, בעת יואב, הוא הרג את אבנר בנר. לא תנאף, בעת שמשון. וכאן במקום, ויש אומרים לא שמשון אלא זמרי בן סלום. יש שמוחקים את שמשון, מתקנים, זה הגרסה בילקוט, לא שמשון אלא זמרי בן סלום. מה? גוליאת, אתה מדבר על... לא הבנתי. גוליאת יהודי, אנחנו מדברים על יהודים. לא תגנוב, בעל עשה אחן ומעל בחרם. לא תענה ברעך את שקר, זה היה עדי נבות. לא תחמות עשה אחיו בכרם נבות. מונה המדרש עשרה אנשים שבעטו בקדוש ברוך הוא המקושש ביניהם. מי היה המקושש? הגמרא בהתחלה לא אומרת מי היה המקושש, עד שבא רבי עקיבא וגילה לנו שהמקושש הוא צלוף חד. כך מביאה הגמרא. שומע את זה רבי יהודה בן בתירא, ואומר רבי יהודה, בן בתירא רבי עקיבא, עתיד אתה ליתן את הדין. אם כי דבריך, אם באמת צלוף חד, התורה כיסה אותו ואתה מגלה אותו? התורה מכסה, לא מגלה מזה. איש אחד קושש, למה אתה צריך להגיד מיהו? אם התורה לא מגלה, למה אתה מגלה? ואם לאו, אתה מוציא לעז על אותו צדיק. אלא הוא אומר, צלוף חד מן המעפילים היה. הוא היה מאלה שהפילו להר, לאחר שהקדוש ברוך הוא אמר שאין להם מה להיכנס לארץ ישראל, הם הפילו לעלות להר. בתוספות, במסכת בבא בתרא קי"ט עמוד ב', אומר תוספות שהמקושש לשם שמיים התכוון. המקושש היה לו כוונה טובה, הוא התכוון לשם שמיים. מה הוא עשה? אומר תוספות,
שהיו אומרים ישראל, כיוון שנגזר עליהם שלא ייכנס לארץ ישראל לאחר מעשי המרגלים, שוב אינם מחויבים במצוות. אמרו, היות ולא נכנסים לארץ ישראל, כל תכלית קבלת התורה זה לקיים מצוות בארץ ישראל, אם לא נכנסים, לא מקיימים מצוות. עמד בחילל שבת כדי שיהרג ויראו אחרים ויראו. מה שעשה מקושש אומר, אני אחלל שבת, יהרגו אותי, ואז כולם יראו שחייבים לקיים מצוות גם במדבור. נו, לכאורה צדיק יסודוי לו. מקושש יהודי צדיק, וכך מביא כמה תרגום יונות ומנוזיאל, אומר, גזירת שבת השתמודה, הוא אומר, גזירת שבת היה חקוק ביניהם, בקנסה דשבתה, לא השתמודה, את הקנס של שבת, את העונש של שבת, הם לא ידעו, זה לא היה מושרש אצלהם. והמקושש ידע, הוא אמר, אני אמסור את הנפש על קידוש השם, יהרגו אותי, ואז כולם יראו שלא מחללים שבת. נו, לכאורה, מגיע לו, אם שייך לכתוב תעודה למישהו על כבוד מזירי השבת, הוועדה למען השבת, אפשר לתת את זה הראשון לסלוף חד. סלוף חד הוא הראשון שמסר את הנפש שלו כדי לשמור שבת, כך לחאורה. והדברים צריכים ביהור. לא מצאנו שמקלסים כל כך את סלוף חד על המעשה שלו. למה? מביא כאן רשי במקום, אומר רשי, בגנותם של ישראל דיבר הכתוב, שלא שמרו אלא שבת ראשונה, ובשבת השנייה בעשה וחיללה. ואילו היו שומרים שתי שבתות, אומרת הגמרא במסכת שבת קוף י"ח, מיד היו נגלים, וזה שלא נגלו, זה נזקף לחובתו של צלופחד. אז אם ככה אנחנו לא מקלסים את צלופחד, אלא אדרבה, הוא התכוון, היו לו כוונות טובות. אבל מהכוונות הטובות שלו יצא חורבן לעם ישראל. שואלים חז"ל במדרש לקח טוב, למה נסמכה פרשת מקושש לפרשת ציצית? לאחר הפרשה הזאת של המקושש מופיע פרשת ציצית. אומר הקדוש ברוך הוא, דבר אל בני ישראל ואמרת להם ועשו להם ציצית. מצוות הציצית באה לאחר המקושש. מה החיבור של ציצית למקושש? שואל המדרש בילקוט לקח טוב. אומר המדרש, רש"י מביא את הדברים קצת בשינוי בסוף הפרשה, בפסוק האחרון בפרשה. אומר המדרש, למה נשמחה פרשת עבודה זרה, מקושש וציצית? לפי שכל הכופר בעבודה זרה כאילו קיים את כל התורה, והמשמר את השבת כאילו קיים את כל התורה, והמקיים מצווה ציצית כאילו קיים את כל התורה. לכן נשמחו שלושתם ביחד, שמי ששומר אותם כאילו קיים את כל התורה כולה. מופיע בתנא דבי אליהו רבה, פרק כ"ד, למה נסמכה מקושש לציצית? אומר המדרש, אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, מפני מה חילל זה שבת? למה בן אדם הזה חילל שבת? אמר לפניו, ריבונו של עולם, איני יודע, לא יודע למה הוא חילל שבת. אבל אמר לו, דבר אחד אני יכול להגיד לך, אומר משה לקדוש ברוך הוא, יום חול תפילין בראשו, ביום חול יש לבני אדם תלית, יש לו תפילין על הראש, ויש לו תפילין בזרועו, יש לו גם על היד, ורואה וחוזר במעשיו. התפילין הרי זה מביא לאימה, יש אדם יש לו את זה על הראש ועל הידיים, אז הוא משעבד את הלב לעבודת השם, את הראש לעבודת השם, אז ממילא הוא כולו משועבד לעבודת השם. אבל בשבת, לפני כניסת השבת הרי חולצים את התפילין, ותפילין אין, אז ממילא לא היה לו איבת השבת, לכן הוא קושש עצים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ככה? אז בוא תיתן להם מצווה אחרת. צרעו ברך להם, צרעו ברור להם לישראל, שהוא נוהגים בימים טובים ובשבתות במצווה אחרת. והיזו היא? זו מצווה ציצית. פירוש הדבר, בעבר היו הולכים עם ציצית רק למי שהיה בגד ארבע כנפות. מי שלבש בגד ארבע כנפות שם על זה ציצית עם תכלת. אבל מי שלא היה לו בגד, לכאורה לא היה חייב לעשות את זה. בשבת תקנו להם תקנה מיוחדת, שגם מי שאין לו בגד של ארבע כנפות, יקנה בגד של ארבע כנפות וילך עם ציצית בשבת. ועל פי זה אנחנו יכולים להבין מדוע בני עדות תימן נוהגים בערב שבת להתעטף בציצית לפני כניסת השבת. היות ועליבא דתנא ואליהו הייתה תקנה מיוחדת ללבוש טלית בשבת, היות וחולצים את התפילין, אז כבר אין להם את אימת השבת, אין להם את אימת הקדוש ברוך הוא עליהם. אמר הקדוש ברוך הוא, אם ככה תלבשו ציצית. לכן נוהגים חלק גדול מהתימנים שהם לובשים ציצית בכניסת השבת ומתעטפים בטלית. וכך אומרת הגמרא במסכת שבת דף כ"ה על התנא רב יהודה ברבי לוי. אומרת הגמרא,
אומר רב יהודה אומר רב, כך היה מנהגו של רב יהודה ברב אלוהי. ערב שבת מביאים לו עריבה מלאה חמים, ורוחץ פניו ידיו ורגליו, ומתעטף ויושב בסדינים המצויצים. הוא היה מתיישב ועוטף את עצמו בסדינים עם ציצית, אומר רש"י. למה? בדומה למלאך השם צבקות. אז אם אנחנו אומרים שמשה רבינו בא לקדוש ברוך הוא ואמר לו שכל הסיבה שהמקושש עשה את העבירה שלו זה בגלל שלא היה לו תפילין על הראש, ובשבת לא לובשים תפילין כיוון שתפילין נקריאות ושבת נקראות, אמר הקדוש ברוך הוא, אם ככה תן להם את מצוות הציצית, יתעטפו בטלית, וזה יהיה מעין תפילין שיהיה להם בשבת. יוצא על פי דברינו עכשיו שהציצית מהווה תיקון לחטא המקושש. אם המקושש היה לובש ציצית, הוא לא היה חוטא בחטא החטאים שהוא עשה, או שהוא היה מאמר, או שהיה תולש, או שמעביר עמוד. הסיבה שהוא חטא, כפי שמשה רבינו אומר, כי לא היה לו ציצית. ואנחנו שואלים את עצמנו, מה יש במצוות הציצית, שהיא זו שנותנת לאדם את היכולת שלא לעבור עבירות? לא רק זה, מצאתי בילקוט הראובני אתמול, פרשת שלח עוד קופלמן, אומר הילקוט הראובני, לאחר חטא אדם הראשון הלביש הקדוש ברוך הוא לאודום הראשון עם ציציס. לאחר חטא אדם הראשון הקדוש ברוך הוא הלביש אדם הראשון ציצית, שנאמר ויתפרו עלי תאנה. כך מביא הילקוס הראובני, שלאחר חטא אדם הראשון הלביש לו ציצית. אם כך אנחנו מבינים שהציצית אילו הייתה לאדם הראשון לפני החטא, הוא לא היה חוטא. אילו הייתה ציצית למקושש לפני החטא, המקושש לא היה מקושש. והשאלה שנשאלת היא, מה מונח בציצית שהיה מונע את המקושש מלקושש ואת אדם הראשון מלחתום? לפני שנמשיך הלאה, אנחנו אוחזים בקומה האחרונה של הבניין שאנחנו מנסים לבנות בשבועות האחרונים על דמותו של שמשון. אנחנו היום לא נסיים את זה, משום שאנחנו צריכים עוד שלושה יסודות כדי להגיע לקודקוד. נציב עוד כמה שאלות, ובעזרת השם בשבוע הבא, בתירוץ אחד, אנחנו מחברים את כל הלמה נשמחה של ספר במדבר, החל מלמה נשמחה נזיר לסוטה, החל מלמה נשמחה מרגלים למרים, וככה נחבר את חלה, נסכים, עבודה זרה, מקושש וציצית ביחד, ונקשור אותם על כנפי בגדיהם לדורותם. ציצית, כידוע לכולם, היא המצווה שאנחנו מזכירים אותה בקריאת שמע פעמיים ביום. מזכירים אותה, פרשת ציצית היא הפרשה האחרונה, למרות שהיא נאמרה ראשונה, היא מופיעה בפרשת שלח, אנחנו מזכירים אותה האחרונה, והגמרא דנה למה. אומרת הגמרא, אנחנו פותחים קודם בשמע, קבלת עול מלכות שמיים, ולאחר מכן קבלת עול מצוות. הסוף זה בציצית. הגמרא במסכת מנחות על הפסוק וראיתם אותו וזכרתם, אומרת הגמרא, ראה מצווה זאת וזכור מצווה אחרת התלויה בה. על ידי מצווה ציצית אתה תראה את המצווה הזאת, ועל ידי המצווה הזאת תזכור מצווה אחרת. מה תזכור? ואיזו היא? איזה מצווה תזכור? קריאת שמע. על ידי מצווה ציצית תזכור קריאת שמע. מה הקשר? אומרת הגמרא, דתנן, ממתי קוראים את שמע בשחרית? ממתי קוראים את שמע בשחרית? בערבית אנחנו יודעים, זה המשנה הראשונה מסכת ברכות, אבל בשחרית, מי שיקיר בין תכלת ללבן. היכולת שלך לקרוא קריאת שמע ברגע שתכיר בין תכלת ללבן. וראיתם אותו, אם תראה את הציצית וזכרתם, תיזכר בקריאת שמע. יוצא שקריאת שמע וקבלת עול מלכות שמיים, היסוד שזה מגיע מציצית. והשאלה שנשאלת היא, מה מונח כאן? שאלה נוספת שצריכה ביור. פרשת ציצית מסתיימת במילה אמת. היא שייכת אמנם ל"ויציב ונכון", אמת ויציב, למיד אחרי זה. אבל, או האמת ואמונה. אבל מה מונח בעניין הזה של הסיום האמת? ישנו פסוק שאומר, השם אלוקיכם, השם אלוקים אמת. וכך אומרת הגמרא, זה אחד הסיבות שאומרים אמת. אבל ננסה להבין מה מונח כאן. החזן חוזר עוד פעם, השם אלוקים אמת, השם אלוקיכם אמת, כדי להשלים לרמ"ח תיבות. אבל אם אתה רואה שהחותם האחרון שמופיע בפרשת ציצית זה אמת, יש כאן איזשהו מסר מסוים, ננסה להבין אותו.
שני שאלות נוספות. כל עדה והמנהגים שלה, אבל ברוב תפוצות ישראל נהוג שהאדם מתחיל להתעטף בטלית גדולה רק לאחר הנישואים שלו. לפני שבן אדם מתחתן הוא לא מתעטף בציצית, מתעטף בציצית טלית קטן, טלית גדול מתחיל מהחתונה. אומנם יש בני עדות אשכנז שמתחילים מאברהם מצווה, יש עדות בפרשבורג מתחילים עוד בתור ילדים קטנים, יש כאלה שהכהנים יש להם טליתות, כל אחד והמנהג שלו, אבל רוב תפוצות ישראל נוהגים שמתחילים ללכת בטלית גדול רק מהחתונה. לא נכון? ספרדים בר מצווה, בסדר. לשיטת האשכנזים, לספרדים אין שאלה, אבל לשיטת האשכנזים שמתחילים ללכת רק בחתונה. אותם אשכנזים שנוהגים ללכת בחתונה, יש להם מנהג משונה. מי קונה את הטלית לכלה? מי קונה את הטלית לחתן? הכלה. הכלה היא זאת שמשגרת לו את הטלית. שאין את השאלה למה? מה מיוחד? למה הכלה בוחרת לעצמה לשלוח לחתן את הטלית? מה מונח כאן? אם אתה רואה את המונח הזה שהשתרש בעם ישראל, שמי שמשגר את הטלית לחתן זה הכלה, משמע שיש כאן איזשהו מסר מסוים של עבודה בעבודת השם, שעל ידי נישואים הם זקוקים לטלית והאישה היא זאת ששולחת. ראיתי בעדות מסוימות שנוהגים שתחת החופה, תחת החופה, ישנם אנשים שמברכים שהחיינו, שמתעטפים בטלית. אבל זה בגלל שהם נופשים את הטלית לראשונה? לא. לא. מברכים שהחיינו על הטלית החדשה, ומקבלים להוציא את האישה החדשה. טוב. בסדר גמור. רואים שתחת החופה יש עניין ללכת עם טלית גדול ושם מתעטפים. אז אליבא דשיטות האלה שלה, למה לא עושים את זה? למה לא מתעטפים גם בתפילין בשעה שמקדשים אותה? אני אומר, זה בלילה, בסדר, אז אין שאלה, ואם עושים את זה אחר הצהריים? בגלל הקלה החדשה, בסדר, אז למה אין תפילין עם הקלה החדשה? אני שואל, למה זה משהו אחר? זאת השאלה. גם את הטלית יש מעבר מצווה, לא? אז גם יש מעבר מצווה, אז אם יש מעבר מצווה, אז למה עושים את זה מתחת לחופה? טוב, שאלה נוספת שצריכה להישאל, ואת הכל לקחתי מספר שנקרא למחר העתיר. הוא שואל שאלה מאוד מעניינת. ברית מילה, כל מי שמתעסק בברית מתעטף עצמו בציצית, בטלית גדול. אבי הבן, המוהל והסנדק. יש קהילות מסוימות, גם הקוואטר, כולם מתעטפים, אבל המינימום שלושה מתעטפים בציצית, מתעטפים בטלית. שואל למה? מה המיוחד בזה? אם היה צורך קיום המצווה, אז למה בפדיון הבן, אבי הבן והכהן לא מתעטפים? אם זה בגלל המצווה, אתה יכול גם בפדיון הבן לעשות את זה. למה דווקא בברית מילה כולם מתעטפים בטלית? ואם אתה רואה שנקבעה הלכה שבברית מילה מתעטפים, משמע שיש עניין ללבוש את הטלית בברית המילה, והשאלה מה מונח כאן? שאלה אחרונה להערב. סיומו של האדם בעולם הזה היא בטלית. הוא מתחיל את זה בחופה, שם נקברים שניים, ובשעה שנקבר האחד לבד, גם כן שמים לו טלית, וזהו נפרד עד הרגע שהוא נכנס לאדמה. נכנס לאדמה, מוציאים ממנו את הטלית, ושם כשהוא חוזר לקיים כי עפר אתה ואל עפרת שוב, הוא מתנתק מן הטלית. והשואל אישה, למה? למה מחברים אותו עם טלית? נכון, פוסלים את הטלית כדי שלא יהיה לועג לרש, פוסלים את זה. מה מונח כאן? אז בספרי הקדמונים כתוב מאוד, בפיוט שאומרים בני עדות אשכנז, לפני שמתעטפים בציצית, כתוב שם, אבל ידי מצווה ציצית, תנצל נפשי ורוחי ונשמתי ותפילתי מן החיצונים. ישנם מזיקים שמפריעים לתפילה, ועל ידי שמתעטפים בציצית, יש לציצית כוח וסגולה לחצות בפני המזיקים שמונעים מהתפילה להתרומם למעלה. ויות וידוע שהלכה פטירתו של האדם מתלבשים עליו מזיקים, לכן עופים אותו בטלית כדי שהמזיקים לא יבואו עליו. כך כתוב בספר הקדמונים, בגשר החיים ועוד מאלו הספרים. אבל אם אתה מבין
שתחילת חייו של האדם, בשעה שמלאים אותו, כולם עטופים בטלית, ובשעה שהוא מסיים את חייו, הוא מסיים את זה בטלית, ובאמצע חייו של אדם, כשהוא ניסה, הוא גם כן עם טלית. משמע שהטלית יש לה מסר מסוים, שאילו היה לאדם הראשון טלית, הוא לא היה חוטא, אילו היה לה מקושש טלית, גם הוא לא היה חוטא. והשאלה, מה מונח כאן בטלית, מה החיבור של טלית שהיה מציל את המקושש? ואם בטלית עסקינן, רוצה לסיים בסיפור ששמעתי מפי הגאון, רב שולם שבדרון זכר צדיק לברוכה. הוא סיפר שהוא היה בארצות הברית, הוא היה בזמן שנקרא חופש. באמריקה, כידוע לכולם, יש תקופות, יולי-אוגוסט, כולם נוסעים להרים, יש שם הרי הקאטסקילס, נוסעים כולם מחוץ לבית, נוסעים שם כמה שעות מחוץ לעיר, שם כל בני המשפחה נמצאים, כי בתוך העיר מאוד חם, ונוסעים לנוח, לוקחים את כל המשפחה לשם, ונחים שם, וחוזרים בחזרה, חודשיים חיים בהרים. הוא מספר שיום אחד הוא עבר ברחובות בורו פארק, והוא שמע בכי מאיזה דירה, שמע צעקות נוראות, בכי יללות מאיזושהי דירה מסוימת. הוא שמע בכי, הוא לא ידע מה לעשות, רמה איזה ילד במצוקה. הוא עולה למעלה, הוא דופק על הדלת חזק מאיפה שהוא שומע את הבכי, אף אחד לא עונה לו. דופק חזק, דופק, הוא רואה שאף אחד לא עונה, אומר, מי יודע, הם לא בבית? נתן מכה לדלת, נכנס פנימה, חפש מה בוכה? פותח את הארון, מוצא שהטלית בוכה. טלית בוכה! הוא ניגש לטלית ואומר, טלית, למה את בוכה? למה את בוכה? הוא אומר, אתה תשמע, בעל הבית שלי נסע לחודשיים, לקח איתו מחשב נייד, חולצות, עניבות, שמונה סוגים של בגד ים, לקח איתו חלוק רחצה, לקח איתו פן, הכל לקח, אותי השאיר. אז אני בוכה, נשארתי לבד בבית. אומר לרב שולם, טלית יקרה, אומר, תירגעי, אל תבכי. יבוא יום שהוא ישאיר את המחשב ואת הבגד ים ואת החלוק ויקח רק אותך. אל תדאגי. השאלה, מה מונח כאן בטלית הזאת שמלווה אותנו מההתחלה ועד הסוף, גם באמצע, שאילו הייתה לנו את הטלית, לא היה מקושש, היינו מגיעים לגאולה, אילו הייתה הטלית לאדם הראשון, לא היה חטא אדם הראשון. והיה לנו את התירוץ, היינו מבינים גם מה קרה אצל שמשון, וזה בשבוע הבא. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עשה הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל, ותיקח לבעל התורה מצוות שנאמר, אדוני חופץ למען צדקו ידי תורה וידיר.